היי אנשים הקרובות, שוב פעם אני מיכל, היום אני אעשה לכם את סרטון סקירת קופסת גלמגורו. הם שלחו לי אותה לסקירה הזאת, הקופסה החדשה. כמו שאתם רואים היא פרחונית, והקופסאות שלהם קצת לא איכותיות, כאילו אי אפשר יענו למחזר את זה ולהשתמש בזה לאחסן דברים וכל זה, אבל כן, כשימוש חד פעמי היא מעוצבת יפה. אוקיי, אז בואו נפתח אותה. כמובן שהשתמשתי כבר בהכל, אני רק הכנסתי הכל מחדש כדי להראות לכם איך זה נראה ככה מבפנים. זה נראה קצת מבולגן. יש לזה את ה... ככה קישוטים האלה שתמיד שמים בקופסה, אבל זה ממש קצת. זה נראה לי מיותר קצת. בכל מקרה, בקופסה הזאת יש 8 מוצרים. חלקם מלאים, חלקם לא, ויש עוד מוצר אקסטרה, ביחד זה 9 מוצרים, שזה בעצם מתנה קטנטונת. אני אגיד לכם מה, זאת טבעת של, מה זה, זה נראה כמו, יש לו חצוצרה כזאת קטנה, וכובע, הוא נראה כמו איזה, לא קאבוי, אבל לא יודעת מה הוא. וזה כזה מגומי, וממש לא אהבתי את המתנה הזאת. היא לא נראית לי אפילו חמודה, היא נראית לי פשוט לא לטעמי. אני חושבת שזה קצת פספוס, כי על הקופסה הזאת סוג של גלויה כזאת, שרשום בה את כל המוצרים, אז קיבלתי פשוט באימייל את כל המידע על המוצרים, אז אני אקרא מהפלאפון, כן. אז זה מחברת מרין, שזה מוצרי אנטי-אייג'ינג מתקדמים לשיער. לא ידעתי שיש דבר כזה אנטי-אייג'ינג גם לשיער שלנו. כן, וזה מסכת הזנה בעצם. אז הריח של המסכה, פשוט הדבר הכי מתוק, וריח פשוט נפלא באמת. זה בריח כזה של בזוקה, פיסטוק כזה, של מסטיק. וכן, היא לבנה עם נקודות כחולות כאלה שגרגירים, וממש אהבתי אותה. היא לגמרי עושה טיפול עמוק לשיער, משאירה אותו ככה חלק ורך. רשום שהיא מואשרת בקרטין ומתאימה לשיער יבש או פגום, וב-150 מיל היא עולה 60 שקלים. לדעתי היא שווה את זה. עוד מוצר ממרין זה, הם הביאו גם בעצם את השמפו, ככה שיש לנו ממש את הסדרה המלאה לחפוף את השיער. אז כן, השמפו היה מאוד נחמד, לא הרגשתי בהבדל משמעותי. הוא לא עשה לי קסקסים, שזה טוב. לא מתתי על הריח, יש לו ריח של צמחי מרפא, משהו כזה. וב-100 מיל הוא עולה 20 שקלים, שזה מחיר מאוד סבבה. והמוצר שגרם לי להתאהב שוב מחדש זה הסבון מוס רימונים של חברת תפוח. הוא בעצם תכשיר קטיפתי שהוא מאוד נעים, הוא ממש, זאת אומרת יש לנו פה את זה, אנחנו ככה לוחצים וזה מוציא את זה כמו קצף, ממש כמו קצף על הפנים, זה נמרח ממש בקלות, זה מאוד עדין, לאור רגיש זה יכול להתאים. וזה לניקוי הפנים והסרת טיפור. ממש אהבתי את הריח, אהבתי את ה... איך שהוא השאיר את הפנים שלי חלקות ונעימות, וממש כיף לקרצף איתו בקיצור. קצת יקר, ב-150 מיל הוא עולה 120 שקלים. ומפופה יש לנו את הדיבאז לאשז, שזה בעצם המסקרה שלהם, שהיא בצבע כחול במספר 03. ככה היא בעצם נראית. היא מאוד עבה כזאת גדולה, עם המון סיבים, המון סיבים. התנסיתי בהמון מסקרות כחולות, ורובן בקושי מראות את הצבע הכחול שלהן, וזה דווקא ממש הראה את הצבע, למרות שצריך לבנות את זה עם שכבות כדי שיראו ממש את הצבע. בכללי אני לא אוהבת מסקרות כחולות. רשום שהיא מעבה ומפרידה, לדעתי היא יותר מפרידה ממעבה. ומעריכה... לא כל כך הרגשתי בהבדל. היא עולה 115 שקלים, שזה נראה לי קצת מוגזם. תסכימו איתי. מלנקסטר יש לנו פה דוגמית קטנטונת של מתקן ומטשטש.
הוא בעצם סוג של פריימר לפנים, וכן, אתם יודעים, שמים אותו מתחת למייקאפ, וסך הכל הוא מאוד נחמד. מפאיו יש לנו דוגמית קטנטונת של קרם לילה, שמאוד מרענן ולחוטי. אני אישית לא אוהבת דוגמיות כאלה קטנות. ועוד מוצר מפאיו, שתודה לאל, דוגמית קצת יותר גדולה ומכובדת, זה בעצם קרם פנים ליום יום. והוא ממש ממש דומה לקרם פנים של הלילה בעצם. כן, רק שהוא מיועד ליום. אני לא כל כך יודעת מה ההבדל, אולי זה עושה עבודה יותר עמוקה, לא יודעת. והמוצר שלגמרי הופך להיות ה-go-to שלי לקיץ, זה בעצם הלק המהמם הזה של אני, שהוא קוראים לו Hopefully Pink, שזה הא-הא מצחיק. הוא בגוון ורוד, בייבי, פוקסיה כזה, מורבב ביחד. ב-6 מיל הוא עולה 20 שקלים. וואו, רק 20 שקלים, שווה רצח, אני נראה לי קנה עוד. לא רק שאהבתי את הצבע של הלק, הלק הזה מחזיק ל... וואי, אני זוכרת שהוא היה על הציפורניים שלי משהו כמו שבוע בלי שום כאילו צ'יפט, זה לא ירד לי, ובאמת זה נראה כמו הפעם הראשונה שמרחתי אותו. הוא מתייבש סופר מהר, אתם לא צריכים לחכות, פשוט מורחים וזה מתייבש, והוא נראה מט כזה, אבל כן מבריק. וזה הכל, אין יותר כלום. אז אני מגרילה לכם את אחת מהקופסאות של גלם גורו. אז אם אתם רוצים לזכות, כל מה שאתם צריכים לעשות רשום כמובן בקופסת המידע למטה כל החוקים. וזהו, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא.